בוקר טוב, שבת בבוקר, אנחנו בכניסה ליער עמינדב. זהו, לא זוכרת. לא זוכרת. רגע, שביל המעיינות, אנחנו נמצאים בנקודה פה ליד שער קנדי, יד קנדי, חורבת צועדים. יש לחנות את המכונית בכניסה לאבן ספיר בעין חנדק בנקודה הזאת. המסלול לא מעגלי, בין 2 ל-3, הליכה מתאים למשפחות. הולכים פה בשביל החום. בשביל החום הזה אנחנו הולכים עד חורבת צועדים. בחורבת צועדים לוקחים את הירוק, יורדים כאן לעינות עמינדב, מעינות עמינדב לעינות עוזי, עין תמר, וממשיכים עד עין חנדק. כאן ממשיכים, אם מישהו רוצה יכול לרדת עד כביש 386 והיינו יכולים להשאיר פה את המכונית. עד לכאן זה בערך 3 שעות, פה 2 עד 3, יהיה יום טוב. טוב, לתחילת המסלול, לחורבת צועדת, הולכים פה לחרבה הראשונה, פשוט הולכים על הכביש, החבר'ה עם ארץ, נראה אותם אחר כך. מכאן מתחילה ירידה לשביל המעיינות, לעין חנדק, אז אנחנו מתחילים את הירידה עכשיו. ניסע לשביל המעיינות כאורך 3 קילומטר, בערך 3 שעות הליכה, אז יאללה. טוב, אלה בורות המים הראשונים שיכולים לראות, יש עכשיו מים יפים, בתחילת הדרך, חורש יפה, תקופה מאוד יפה לעשות כאן בחורף, יום שהוא אחרי שבוע עמוס בגשמים, קצת בוץ אבל לא יותר מדי נורא. זו החציבה לתוך המקור של המעיין, בעיקרון חצבו על מנת להגביר את זרם המים, ובורות המים או מחסנים כאן את המים לנושא של חקלאות ולעבור פה את הקיץ. יש כאן חציבה של מערה להגביר את בורות המים. כן. תסתכלו, זה ממש לעומק עד המערה עד הסוף. טוב, אפשר להיכנס גם פנימה אם אתם רוצים פנסים בקיץ. אפשר עם פנסים להיכנס לתוך הנקבה, היא לא מאוד ארוכה, משהו כמו 12 מטר למקורות המים. אפשר להיכנס, אם אתם יודעים עכשיו פשוט חורף קר מדי, אז אפשר להיכנס, ובסופו של דבר זה זורם לבור המים שנמצא פה, שפשוט מכיל את המים לחקלאות שעושים כאן על המדרגות ולמחיה באזור. אורך המסלול, הרבה מאוד בורות מים כאלה. כן. אנחנו בפתח החציבה, תראו איזה עומק יש לנו כאן, ממש בתוך המערה. זה פשוט, כל החציבה הייתה כדי להגדיל את כמות המים באזור. ומכאן אנחנו ראינו מלפני כן את בור המים שזה יוצא אליו ואל הבריכה. זה המשך של אותה נקבה, זה הצד השני. עוד אחד מהבורות לאורך הדרך, שימו לב להר, יש כאן הרבה מחילות, מנהרות קטנות. הילדים יכולים לשחק קצת, והאווירה פה נעימה, צל, אפשר ללכת פה כל השנה. לאורך החורש יש כאן מחילות קטנות, שווה להיכנס, לראות אותן ולראות לאן הן מובילות. הבנות מצטלמות במערת הקבורה. רגע, נצלם אתכם. עוד אחד מבורות המים לאורך הדרך. למה אתה מצלע? איזה רע. יורים עלייך! שקדיות פורחות בדרך. עוד בריכה בדרך, זו הסיבה שזה בעצם שביל המעיינות. יש פה נוף יפה, אנחנו בעצם יורדים שם למטה. זה מושב אבן ספיר. טוב, הגענו לעין תמר, גם כאן נביאה, כאן דווקא נביאה יבשה. יש פה מקום יפה לשבת, עם שולחנות, וזה המקום להוציא את האוכל, את הקפה, וליהנות. השביל בדרך, השקדיות פורחות, יופי של יום, מומלץ בחום. כלניות בדרך. זה בדרך, האמת שכאן יורדים למושב, לעין ספיר, אבל המכוניות פה מצד ימין, אז מי שרוצה לקצר יכול, אבל מומלץ להגיע לעין חנדק. הגענו לעין חנדק, זה הבריכות של עין חנדק, מקום יפה מאוד, כדאי לעשות מפה פיקניק. כאן יש עוד
הליכה קצרה למכוניות, היכן שהשארנו ליד עין כרם. אני מאוד הייתי ממליץ, בסך הכל הטיול לא ארוך, להמשיך פה במסלול הזה עד לכביש שם שהולך לסטף, היה עדיף להשאיר שם את המכוניות. אני מעריך את זה בעוד איזה 3/4 שעה הליכה, משהו כזה, אבל היום יפה ונחמד, אנחנו בשביל קוצר הזמן פשוט נסיים כאן. בקיץ אפשר פשוט גם להיכנס לכאן, להביא פנסים, ויש שם מחילות קטנות, יש איזה 0.5 מטר מים, ויש שם נחמד ללכת עם פנסים.